אנחנו עוסקים בנושא של שקיפות, ואני נעזר בך, דוד שולדמן. מסתבר שאנחנו רואים עכשיו, האמת יוצאת לאור, למשל התרומות שחברת פייזר תרמה כבר גלויות לעין, ולא בזכות המדינה. אכן חלק מהתמונה מתחילה להתבהר לנו, זה רק חלק קטן, אבל הנושא הזה של הסירוב של ה-OIE, בוא נגיד העיכוב מצד המדינה בפרסום הנתונים של תרומות הפארמה למערכת הבריאות, למוסדות הבריאות בארץ, היא מעוררת שאלות בהחלט לא פשוטות, כיצד זה דווקא בשנות קורונה, בשנים שבהם מדינת ישראל כפתה על האזרחים באמצעות תו ירוק לקחת, להזריק תכשירים של חברה מסחרית, שבעצם נחתם איתה חוזה שעד היום הוא מושחר בחלקו, לא גלוי לציבור. ואנחנו היום מבינים שרואים בנתונים שפורסמו לפני יומיים, שהחברה הזאת היא מובילה בתרומות למערכת הבריאות. מוסדות הבריאות שנתרמו, רובן היו קשורות למחקרים שפורסמו בתקשורת על יעילות התכשיר של פייזר או בטיחות של התכשיר הזה. העולם כולו נשא את עיניו למחקרים האלה, והנה אנחנו רואים שבעצם יש פה לכאורה איזשהו ניגוד עניינים, כי המוסדות האלה שפרסמו את המחקרים האלה קיבלו תרומות בסכומים לא מבוטלים, ומה שנתגלה לנו עכשיו בדוחות שפורסמו על 2021 זה רק קצה הקרחון לדעתי. יש עוד הרבה מידע שנמצא בתוך המערכת ועדיין לא יצא, אבל לפחות את המשוכה הראשונה, את השלב הראשון של החשיפה, הצלחנו לקבל השבוע, וגם זה לאחר מסע לא פשוט של פניות חוזרות ונשנות, וכולל התראה לפני בית משפט. ובעצם אני הכנתי את עצמי לעתירה, וביום האחרון להתראה, שבעצם נתתי 7 ימים להתראה, ביום האחרון משרד הבריאות התעשת ופרסם את הנתונים. ואנחנו מדברים שאנחנו ב-2024, אנחנו מדברים על 2021, זה הרבה זמן כדי לחשוף נתונים. נכון, הם היו אמורים על פי החוק, זה לא משהו שהם יכולים להחליט מתי לפרסם, יש חוק בעניין הזה. החוק אומר בסעיף 40, סעיף 40 ד' לחוק בריאות ממלכתית, שעל משרד הבריאות לפרסם את נתוני התרומות עד 1 למאי כל שנה. אז בשנים קודמות הדוחות פורסמו פחות או יותר בשנה שהיו אמורים להתפרסם. לפעמים זה היה איחור של חודש, חודשיים, 5 חודשים, אבל היום אנחנו נמצאים כמעט שנתיים אחרי המועד, ולא רואים לא את דוח 21, לא ראינו את דוח 22, ועכשיו סוף סוף אנחנו רואים, מקבלים משהו, את דוחות 21, בהם אנחנו רואים קפיצה של פי 2 בתרומות של פייזר. היא הפכה להיות התורמת הראשונה בחבורה הזאת של התורמים, של החברות שתורמו. ובעצם התרומה של פייזר היא יותר מפי 3 מהמקום השני אחריה בתורמים. בוא תסבר את אוזנינו בכמה מדובר.
מדובר ב-18 מיליון שקל, שחלקם הגדול נתרמו לגופי מחקר ורפואה, כמו בתי חולים, אוניברסיטאות, למשל בן גוריון, שערי צדק, הדסה, הסתדרות הרופאים וכולי. זה מוסדות או ארגונים שאמורים להעביר לנו מידע שהוא אובייקטיבי בזמן אמת על יעילות ובטיחות מוצרים שאנחנו נאלצים לקחת אותם בהובלת קמפיין אגרסיבי של הממשלה. אני אגיד לך מה מטריד אותי. מה שמטריד אותי, אני יוצא מההנחה שזה בסדר, תמיד תורמים והכל בסדר. למה הסתירו את זה מאיתנו? למה לא באו ואמרו, נכון, הרי אתה אמרת את זה, אנשי מחץ אמרו את זה, תגידו נכון, אנחנו מקבלים מפייזר, מקבלים ממודרנה, מקבלים מעוד הרבה פרמות כסף, והנה אנחנו מראים לכם, ומה שמצאנו לא קשור לתרומה. אם היו עושים את זה מבעוד מועד, אז לא היינו חושדים, אולי היינו מאמינים להם. אבל כעבור כל כך הרבה זמן שמסתירים? כן, זה שני דברים שמצטרפים לשאלה אחת גדולה. מה האמינות של מחקרים ומידע שאנחנו מקבלים מהמערכת, ממערכת הבריאות והמוסדות מחקר שלנו? והשאלה הזאת היא מורכבת משתי שכבות. שכבה אחת, זה נניח שהיינו מקבלים את הנתונים כמו שאתה אומר במועד, במאי 2022, היינו יודעים, הנה פייזר תרמה 18 מיליון, היא הייתה התורמת המרכזית למערכת הבריאות בארץ, למוסדות, ואז היינו אומרים ככה, טוב, קיבלנו מידעים, קיבלנו פרסומים של מחקרים, אנחנו יודעים שצריך לקחת אותם בערבון מוגבל, כי יש פה איזשהו תשלום שלא, אנחנו לא יודעים כיצד הוא חולק, למה, איך, מי, מה, אנחנו יודעים שמעורב פה כסף, ואז אנחנו יכולים להחליט לעצמנו האם אנחנו מחשיבים ברמה גבוהה את אמינות המחקרים או לא. אבל זה גילוי נאות. ברגע שגם אתיקה. הסתירו מאיתנו, אתה יודע, זה אתיקה. זה העניין האתיקה, של כן, ראוי. זאת אומרת, אם היו מגלים לנו את זה בגילוי נאות במועד, במאי 2020, עד מאי 2022, זאת אומרת באפריל, זה היה אמור להתפרסם, או עד הראשון למאי, אז היינו יכולים לשקול את אמינות המחקרים האלה, אבל מכיוון שמנעו מאיתנו את המידע הזה, אז אפילו לא ידענו עד כמה הנושא הזה הוא משמעותי. אני יכול להגיד אפילו יותר מזה, דוד, מפני שגם כשכבר דיברו על פייזר, כבר דיברו על זה שזאת חברה שמקבלת, נותנת תרומות, והנושא הזה עלה, והייתה פה הכחשה והסתרה, וכל מי שהעז לומר משהו, הפך להיות אויב העם. נכון, הייתה פה היה פה מהלך של דמוניזציה כלפי הציבור שחשש להתחסן, ביניהם אני גם חששתי החל מאחרי החיסון השני לקחת עוד חיסונים, כי באמת עלו לי שאלות, לא שאני מתנגד חיסונים או משהו כזה, תמיד לקחתי את כל החיסונים שהמערכתי מליצה עליהם, אבל פתאום אני מגלה שא' מידע מוסתר וב' מה שכן מתגלה לא תואם את ההכרזות של מערכת הבריאות, יעיל ובטוח ונחקר כמו שצריך והכל עבר את כל האישורים ברף הכי מחמיר, אנחנו רואים שלא לא דובים ולא יער, לא רף ולא מחמיר. כן, והבעיה היא שזה לא רק במערכת הבריאות, זה בכלל תפיסת עולם שמסתירים מאיתנו, ושוב נזכיר את מה שאמרת במאמר מוסגר, ישיבות הממשלה של קבינט, של הקבינט, כל הדיונים על הקורונה, לכמה זמן? ל-30 שנה, זה סוד מדינה, זה דבר שאם נדע יהיה באמת אסון, זאת תהיה בגידה במולדת, אני אומר את זה בציניות, כי אנשים אולי לא הבינו ש...
פשוט עובדים עלינו בעיניים. יש לזה משהו, זה באמת לא ראוי מצד המערכת להסתיר את דיוני הקבינט לפי דעתי, כאשר כל הנתונים האחרים כביכול מונגשים לציבור באמצעות דאטה גוב, זה אתר ממשלתי לנושא הקורונה ועוד נתונים, לא רק קורונה, ויש גם את הדשבורד של משרד הבריאות שלכאורה הנגיש מידע לציבור, לכאורה כי זה לא כל המידע, אבל אם אתם מנגישים מידע אז למה לא לפרסם את הפרוטוקולים של דיוני הקבינט, כמו שפרסמו למשל את דיוני הצט"ם, הוועדה המיוחדת, צוות טיפול מגפות, שדן איך, האם לאשר את החיסון, לא לאשר את החיסון, האם לאשר בתנאים מסוימים, האם לעודד, האם רק לאשר אותו וכולי. אז הדיונים היו בעצם חשופים לציבור ברובם, לא כולם. אז אני לא רואה למה צריך להסתיר את הדיונים של הקבינט, אבל הנושא הזה של הסתרת מידע הוא בעצם אחד מהחורים השחורים של השלטון במדינה שלנו, ואני חושב שגם לא רק במדינה שלנו, בהרבה מקומות זה השתמשו בשיטה הזאת כדי בעצם למדר את הציבור מהמידע שאמור היה להיות מונגש לו בזמן אמת, במיוחד בתקופת חירום של מגפות וכדומה כפי שהכריזו עליהם. ושים לב, אני לא אגיד שזה קונספירציה, אבל זה מעניין שמשחררים את המידע עכשיו, שזה מעניין את הציבור כשלג דאשתקד. זאת אומרת, כי כולם מוטרדים מהמלחמה, אז אומרים, יאללה, עכשיו אפשר. זה לא יפריע, אף אחד לא ישים לב. תראה, לדעתי, אם לא הייתי לוחץ עליהם והולך לקראת עתירה, אז גם היום לא היו מפרסמים את הנתונים. כי אם לא דורשים, אז למה שתקבלו? הציבור שותק, הציבור ממשיך ללכת כצאן לזריקות, היום כבר לא, אבל אם תבוא עוד מגפה, אני בטוח שמשרד הבריאות יוציא הנחיות, ורוב הציבור ילך כמו עדר למהלכים של התחסנות, כי אנשים עוד לא פקחו את העיניים, ואולי היום בעצם אחרי המשבר אמון שקרה בשביעי לאוקטובר, יכול להיות שמשהו השתנה, אני לא יודע, זה תלוי מאוד בפרשנות של הלכי הרוח בציבור, האם זה רק המשבר אמון שקרה בשביעי לאוקטובר הוא רק כלפי צה"ל, מערכת הביטחון והממשלה, או שזה גם כלפי ממסד שהוא לכאורה מקצועי אמור להיות, כמו משרד הבריאות. תראה, לצורך העניין, עכשיו זה משרד הביטחון, מחר זה יהיה עוד משרדים. השיטה היא שיטה נוכחת. זאת אומרת, זה גם כן העניין של השילוב הזה בין אנשי עסקים לפוליטיקאים, שאנשי עסקים אומרים, הנה הבאתי לך את החיסון, ואז אתה מציג, הנה אני עכשיו מציל את כולכם, מצילים את העולם. הכל יחסי ציבור, הכל יחסי ציבור על הגב שלנו. כן, יש כאן בהחלט תופעה מאוד מדאיגה של שיתוף פעולה הדוק מדי, הייתי אומר, ובלי הגבלות בין בעלי הון, בעלי מניות של הפארמה וכולי, לבין שזה גופים ענקיים היום, כולל ארגון הבריאות העולמי. הארגון עצמו די נשען על תרומות של ענקי הפארמה, והשיתוף פעולה שלהם עם הרשתות הגדולות של התקשורת, ובצד השלישי, ברגל השלישית, זה המוסדות של השלטון והממסד, יוצרים בפני הציבור בעיה מאוד רצינית של אמינות. כשאתה שומע היום, כשאתה רואה
מבזקי חדשות, כותרות גדולות בעיתונים, ברשתות התקשורת, אתה בהחלט יכול לקחת בחשבון שחלק גדול מזה זה פייק, וחלק גדול מזה זה חצי אמת. ואולי יש גם חלק שהוא אמת, אתה לא יודע אבל מתי כן, מתי לא, זאת הבעיה. אתה כבר לא יודע למה להאמין, מתי להאמין, לאיזה רשת להאמין. זה בעיה מאוד גדולה בעולם היום שנשען על שילוש כזה של, לא הייתי אומר שילוש קדוש, אלא שילוש הפוך, שילוש מאוד בעייתי בשליטה על מה שהציבור בעצם אמור לסמוך עליו. תראה, אני לוקח את ראש הממשלה שהוא התגאה בזה שהוא מדבר בשלוש בלילה עם בורלה, וזה חבר שלו וחבר של העם היהודי, ואתה אומר, רגע, ואחר כך אתה אומר לי שאתה גם תמוטט את האלה ואתה תעשה ככה, אז אין, האמון מתפרק. בקורונה בעצם מי שהבין את כל המהלכים כבר לא יכול להאמין לאחד כזה. אני לא יודע אם זה אחד כזה, זה אחד מערכת שעומד שלמה. בראש מערכת, כן, אתה צודק. כן, אחריו הייתה ממשלה אחרת, בראש הממשלה האחרת עמדו שניים שהם אחרים לגמרי, והם היום נמצאים אחד מחוץ לפוליטיקה ואחד בתוך הפוליטיקה אחד מחוץ באופוזיציה. לפוליטיקה שכתב ספר, כן. כן, ושניהם לא היו יותר אמינים בעיניי מאשר ראש הממשלה דהיום בעניין הקורונה. אז אני לא יודע כבר על מה הציבור יכול לסמוך. אני אומר, זה קשר מאוד בעייתי בין פוליטיקה, כסף גדול ותקשורת שנשענת על הכסף הזה. והיום אתה רואה מידע זורם ברשתות שהוא לא פחות אמין, הוא כולל גם הרבה שטויות, אבל יש בו גם מידע אמין שניתן לשלוף מהמערכת הזאת. והיום אפילו צה"ל נאלץ להישען על מידע ברשתות, וכאשר עצרו את שאיבת המידע מהרשתות, אז באמת נהיה חור במידע, גם מבחינת מערכת הביטחון. עכשיו, כשאתה, הרי אתה כל הזמן עוקב, השקיפות היא דבר שמטריד אותך כבר הרבה זמן, אתה גם רואה את זה היום בכל הסיפור הביטחוני. לצערי כן. אני מנסה כבר במשך למעלה מחודשיים, אפילו יותר, לדלות מידעים גם בנושאים שעוסקים בביטחון, או נושאים שעוסקים בסדר ציבורי, ואני רואה שגם כאן המערכת מאוד מאוד קשה לחשיפת מידע. זה נוגע כמעט לכל תחום, אם זה בנושא של חברת חשמל, אם זה בנושא של משטרת ישראל, צה"ל, מערכות שאני שולח להן בקשות לחופש מידע, ובעצם כמעט כל הבקשות נענות באיזשהו ניסיון לצמצם, לסגור, לשמור על המידע קרוב לחזה, ולא לאפשר לנו לקבל תמונה כאזרחים, מה קורה באמת, מה עם הנתונים רק באמת מעבר לכותרות. בואו נאמר את זה ככה, למשל הסיפור של החשמל, שאמרו שיצמצמו את החשמל לפלסטינים, זאת אומרת, זה לא מדובר בסודות מדינה, אתה לא ביקשת תוכניות מבצעיות של צה"ל, אתה ביקשת דברים אזרחיים שאמורים לספק אותם. כן, ב-8 לאוקטובר יצאה הוראה של שר האנרגיה כזכור לחברת החשמל, פורסמה בכותרות הראשיות
נא לעצור את אספקת החשמל לרצועת עזה. זה היה אמור להפעיל לחץ ולעזור בקיפול של המנהיגות שם, ליצור לחץ של התושבים על החמאס, וגם לנתק אותו מהאנרגיה שהוא נשען עליה במנהרות וכולי, כמו שסיפרו לנו. אז עניין אותי האם באמת ההוראה בוצעה או לא. שלחתי בקשת חופש מידע לחברת חשמל, ואחרי כמה וכמה שבועות, אפילו יותר, קיבלתי תשובה שהיא מתחמקת. הם כתבו לי שא', המידע הזה הוא חסוי כי הוא עלול לפגוע בביטחון וביחסי החוץ וכולי. אז אני שואל, אז למה פרסמו את זה שאנחנו מפסיקים להם את החשמל? אם הפסקנו להם את החשמל, בסך הכל מילאו הוראה שפורסמה, אז מה פה חסוי? זה עוד לא הבנתי. והדבר השני, כתבו לי שגם אם ירצו לפרסם לי את זה, יש פה פגיעה בפרטיות של לקוח. עכשיו, פגיעה בלקוח שהוא רשות הפלסטינית, למשל, בנושא ששאלתי אותם כמה חוב מצטבר יש לרשות הפלסטינית על חשמל שהם קיבלו מאיתנו, זה פגיעה בלקוח? הרי זה לקוח שהוא בעצם מדינה, או חצי מדינה, רשות, שיש לה הסכם עם ישראל, וזה זכות הציבור לדעת על מה הולכים הכספים שכרגע נמצאים אי שם באיזשהו חור שחור שאף אחד לא מעז לגוע בו. וזה אחרי 7 לאוקטובר, כשבעצם מתנפץ החלום הגדול שהנה אנחנו ניתן להם כסף והם יהיו ילדים טובים והכל יהיה סבבה ונפריח בלונים ביחד. אז הם הפריחו בלונים, אנחנו יודעים איזה בלונים, הם בלונים של נפץ, אבל זה בתמורה לחשמל שהם קיבלו גם לעזה וגם ליוש. ובעצם האמת שאת הנתונים האלה של כמה חוב למשל יש להם לרשות הפלסטינית כלפי חברת חשמל, זה מפורסם ברשת בשנים קודמות, אז איך פתאום זה נהיה פגיעה בלקוח אם מפרסמים כזה נתון? אז כמובן שהדבר הזה מעלה שאלות קשות כלפי חברת חשמל, וכדי לעשות איזה ניסיון נוסף לחשיפת המידע הזה, ביקשתי את התשובה הזאת, את התשובות האלה, גם על האם באמת הפסיקו את החשמל, או כמה חשמל עבר לרצועה מאז ההוראה, וכמה חוב יש לרשות הפלסטינית על החשמל הזה. אז שלחתי את השאלות האלה גם למשרד האנרגיה. אז משרד האנרגיה ענה לי, אתה צריך לפנות לחברת חשמל. זאת אומרת, זה בעצם אומר לך הכל. כן, זה אומר הכל, שבעצם מה שאתה מעלה זה שאנחנו כאזרחים צריכים לדרוש ממקבלי החלטות, ובאמת זה לא משנה אם זה ממשלה כזו או אחרת, אלא משהו עקרוני, תאמרו לנו את האמת. ואל תסתתרו מאחורי זה. זאת אומרת, החלטתם להתמודד עם הקורונה, לא שכל אחד היה כאן גאון וידע, אתם קיבלתם החלטה, תספרו מה עומד מאחורי זה. תגידו, זה האיש שאני מכיר אותו, והוא תמיד נתן לי שירות טוב. גם זה, אתה יודע מה, יכול להיות שאם היו באים, אומרים, תשמעו, חברת פייזר תרמה כל כך הרבה שנים, אני סומך, אנחנו סומכים עליהם. אתה יודע מה, זה איזה הסבר כלשהו, אבל מסתירים. וזה מה שמפחיד, סיפור של החשמל, ועוד הרבה נתונים שבעצם מפרסמים שאם יהיה חופש מידע, יתברר שאפילו התמונות הן הפוכות. אכן, בהחלט, זה בהחלט מדאיג הסיפור הזה.
כי בעצם אנחנו היום מוצפים במידע. זה לא שאנחנו בלי מידע, אנחנו מוצפים במידע, אבל מידע שהוא מוכוון או מהונדס ומקוצץ, כך שאתה רואה רבע תמונה או חצי תמונה ממה שבאמת קיים. ובהחלט אפשר לכוון אותך באמצעות המידע שכן מזרימים למערכת דרך אמצעי התקשורת, לכוון אותך לאן שהמערכת רוצה. למשל, קח לדוגמה את הנושא של אלימות מתנחלים, הכותרת הזאת שנתנו לפני כחודשיים, ועד היום היא משחקת גם בבית הלבן. יש אלימות מתנחלים מאז 7 לאוקטובר, זה מסוכן, זאת הבעיה של העולם עכשיו. צרפת, אנגליה. ביקשתי נתונים, איזה אלימות מתנחלים, בואו נראה את האלימות מתנחלים, את הנתונים, תלונות, כתבי אישום וכדומה, הרשעות. בואו נראה כמה יש אלימות מתנחלים לעומת כמה יש אלימות פלסטינאים ביו"ש. אז עד היום לא קיבלתי את הנתונים באופן שעונה על השאלות שלי. בואו נראה מה קרה מאז 7 לאוקטובר. למי אז פנית? המערכת מנסה להתחמק. למי היא פנית? אומרת שאין לנו ויש לנו וחלק ונעשה ונשמע וכולי. למי פנית? פניתי למשטרת ישראל. ולצבא, לפיקוד מרכז, כי אני, היו, אוקיי. פניתי גם לצבא וגם לפרקליטות, אבל קודם כל פניתי למשטרה, והמשטרה באמת ענתה לי מענה חלקי, אבל בעצם במענה החלקי זה מה שהם רוצים לפרסם. זאת אומרת, הם מוכנים לפרסם לך את הנתונים בפורמטים שהם החליטו עליהם, לא במידע שאני ביקשתי. למשל, לחלק את הנתונים מהשביעי לאוקטובר, בואו נראה האם יש התגברות אלימות או אין התגברות אלימות ואיפה. אז למשל, מהנתונים הכלליים שכבר התבררו בעקבות הבקשה שלי, אז ראיתי גם שיש יותר אלימות, הגדלה באלימות פלסטינאית מאשר באלימות המתנחלים, פי 3 יותר עלייה. זאת אומרת, אם הייתה עלייה בשנת 2023 ב-30% באירועים של פלסטינאים נגד יהודים, אז במתנחלים היה שליש מזה. וזה לא מפורט לתקופה של 7 לאוקטובר. זאת אומרת, מה קרה עד 7 לאוקטובר ומה-7 לאוקטובר. אז אני, מההיכרות שלי עם השטח היום מאוד נזהר מלהגיע לחיכוך איפה שאפשר מבחינת המתנחלים. יש לי גם משפחה בהתנחלויות, ואני יודע איך הלך הרוח והעסק מתנהל שם. הכל מנוהל בצורה ממש זהירה ובפינצטה כל דבר. כל פעילות של אפילו הצבא נעשית בפינצטה. אנחנו רואים כל פעם נכנסים לאיזה ג'נין או טול כרם או קלקיליה, שולפים או מסכלים טרור נקודתית ויוצאים. למרות שזה לא מה שאני חושב שצריך היה לעשות. לדעתי היו צריכים לתפוס שטח ולהישאר בו, אבל בוא נגיד, במצב היום אנחנו רואים פעילות מאוד מאוד מדודה וזהירה, גם של המתנחלים ביום יום, שהם נזהרים מאוד, גם של הצבא, שהוא באמת פועל בצורה מאוד מאוד שקולה. וזה פשוט מדהים איך הכותרות הפוכות. טוב, זה עוד דבר שבו מה שאנחנו אומרים, המדינה צריכה לצאת עם נתונים אמיתיים. אם יש עלייה
באלימות של פלסטינים, תגיד, יש עלייה באלימות של יהודים, תודיע. אנחנו צריכים, כמו שאומרים, את האמת, לא את המציאות. אל תספרו לנו מה שמתאים לכם, מה שלא מתאים לכם. אנחנו נדע איך לשקול, אנשים מבוגרים מספיק כדי להבין. אני אגיד לך, הבעיה היא עוד יותר חמורה. הכותרות לא התבססו על נתונים. הכותרות בעניין הזה התבססו סתם על קמפיין אמירות. שעשו מספר ארגוני זכויות אדם, so called, זכויות בעצם של שמאל קיצוני במדינת ישראל, והארגונים האלה פרסמו שיש עלייה באלימות מתנחלים. זה לא היה מבוסס על נתונים. מה שבעצם המשטרה פה בנקודה הוציאה לי הזאת, נתונים. שנייה אחת, פה בנקודה הזאת אני לא בא בטענות לארגונים. הם עושים את העבודה שלהם, יש ארגונים שהם יותר שמאליים, יש ארגונים שהם יותר ימניים. בסך הכל המדינה צריכה להגיד איפה זה נמצא. תגידו, יש גם המדינה וגם התקשורת, אני בהחלט חושב שזה תפקיד התקשורת, לא להיות שופר של ארגון של אף כזה או אחד, אחר, לא שופר, לא אלא של לבדוק ארגון. את הנתונים. אז אם אני בדקתי וגיליתי שאין למשטרה רישומים וסיכומים על הנתונים האלה, אין להם, זה הכל רישומים ידניים שעכשיו הם אספו אותם לצורך הבקשה שלי, הם כותבים לי את זה אפילו, שזה עבודה ידנית שהם עשו. עצוב, זה עצוב פשוט שזה ככה לא עובד. נתפס, הם עברו על התלונות, הם עברו על האירועי מוקד שיש להם ורשמו ברשימה ידנית, כאילו ספרו אותם באופן ידני, כתוב על שחור על גבי לבן הדבר הזה, וזה לא נתפס שהיום בשנת 2024 במדינת ההייטק המשטרה ככה עובדת, שהיא לא יכולה להוציא לך נתון כמה פשיעה של יהודים, כמה פשיעה של ערבים יש בשטח שהוא חם, כאילו זה שטח חיכוך מטבע הדברים, יש שם אוכלוסייה ערבית, יש שם אוכלוסייה יהודית, האוכלוסייה הערבית מרגישה שהיא באיזשהו לחץ או משהו כזה, ככה נותנים להם את התחושה הזאת המנהיגים שלהם, למרות שאתה רואה את המכוניות שלהם, מכוניות שרד שהם נוסעים בהם בכבישים וכולי, בתים יפים, וילות, אבל תשמע, אבל אתה רואה המנהיגות משדרת להם, הנה אתם עם שבעצם סובל מאפליה, וככה הם תופסים את זה. אבל אז יש פה חיכוך. יש פה את מדינת ישראל. דבר ראשון, הם סובלים, כי הם תחת כיבוש. אתה יכול להבין הם לא אותם. תחת כיבוש, הם ממש לא תחת כיבוש. לא, הם יש להם עובדתי. רשות, הם בסדר. בוחרים כמוני וכמוך בממשלה שלהם, יש להם ממשלת רשות פלסטינית, נכון. הם יכולים להרים את הדגל שלהם בג'נין, אף אחד לא מוריד להם את הדגלים טוב, מה שלהם. שהתכוונתי להגיד, אני מתכוון למשהו אחר. אין פה הסכם שלום, בינתיים זה הסכמי ביניים, זה עוד רחוק ממה שאנחנו היינו רוצים, והמטרה שלנו זה שפשוט מול מה שהם עושים, הם עושים. מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לחשוף את המציאות, את האמת, כי לא לתת לכל מיני דברים כאלה לצוץ, והאחר יכול להגיד מה שהוא רוצה. אני מצפה שהמדינה שלי תייצג את המציאות, תביא תמונות, נכון, נכון, וזה נכון, זה לא בדיוק, נעשה, זה לא נעשה בשום בדיוק, דבר. זאת הציפייה שלנו, א', שהמדינה וב', שהתקשורת תשקף את הנתונים בשטח, באמת, את הנתונים האמיתיים, לא כותרות שהן wishful thinking, כמו שאומרים. תראה, התקשורת לצערי, כמו שבקורונה, כמו שבכל דבר, עם המיינסטרים זורמת, ויש היום כבר עניין שאתה מסתכל על הערוץ, אז אתה אומר, הוא יגיד ככה, הוא יגיד ככה, זה צבוע בצד אחד, ערוץ 14, 12 ו-13 ו-11 צבועים אחרת. אנחנו גם מבחינת התקשורת, המיינסטרים, איבדנו את זה. זאת אומרת, אם יש הבדל במידע בין ערוצים, אנחנו בבעיה. בעיה גדולה. אכן, זה לא רק פרשנות למידע, אלא באמת
נתונים. הבדל גדול במידע שאתה מקבל מהערוצים השונים. וכמו שאמרנו, אנחנו חשופים למידע מאוד מגמתי, מצונזר, מהונדס, וזאת בעיה באמת מטרידה, בעיה מערכתית. אני חושב שהרשויות, ואני פה בשביל זה, ואני עושה את את הפעילות שלי בהחלט לצורך פקיחת עיניים של לפחות של משרד הבריאות ועוד רשויות שאני שולח להם בקשות חופש מידע, כדי באמת להתריע ולעורר אותם לפרסם מידע שיגביר את האמינות של הממסד. לא בשביל לשבור להם את האמון. המטרה שלי זה לתקן את האמון. ואם הם היו באמת לוקחים את זה, הולכים עם זה יד ביד, זאת אומרת, עונים כמו שצריך על בקשות, מתייחסים לזה ברצינות, וחושפים, בוא נגיד, מתוך רצון טוב ורוחב לב את הנתונים, אז הגישה שלנו הייתה אחרת לגמרי. דוד שולדמן, אני עיתונאי ותיק, ואני זקוק לאנשים כמוך, שאני יודע מה המטרות שלך. המטרות שלך זה לא להרוס מערכות, אלא לעזור להם לשקם את עצמן. והגיע הזמן, אחרי מה שלמדנו באמת בקורונה ועוד לפני כן, כי במשך שנים פה מסתירים, יש פרשיות ענקיות שאנחנו לא יודעים עליהן שום דבר, קח את ילדי תימן, אנחנו לא יודעים על זה, מסתירים את זה עד היום, פרשיות זה לא יאמן שזה קורה במדינה דמוקרטית. אז לכן הפעילות שלך היא פעילות חשובה, ואני רק נותן לך את כל החיזוקים האפשריים שתמשיך לעשות את זה, כי באמת זה מה שאתה עושה, ואני יודע מה המניעים שלך, לעשות טוב, להביא לטוב משותף. אכן, אני באמת אדם שעד עכשיו, גם היום, אני במערכת חינוך, זאת אומרת, אני בעצם בתוך מערכת החינוך, לא בתור מורה, אבל בתור אדם שנמצא בארגונים, בארגון שמוביל חינוך, חינוך דתי במקרה הזה, ואני באמת חושש שמה שאנחנו רואים את התופעה הזאת בממסד ובתקשורת היא מחלחלת, היא אולי משפיעה מאוד חזק לתוך החינוך, וזאת הדאגה המרכזית שלי, כי אני לא יודע איך ייראה הדור הבא או הדורות הבאים. הדורות הבאים כבר לא יוכלו להישען על שום דבר שהם שומעים מהממסד. לאן אנחנו מגיעים? זה מאוד מדאיג. דוד שולדמן, יישר כוח, תודה רבה לך. להתראות. תודה לך.